איך עורכים את הסרטון. אז אני נכנסת שוב לאינסטגרם, אתם רואים זה הפיד שלי, האינסטגרם שלי בעברית, מי שיש לה אנגלית, רוסית או כל שפה אחרת, זה יהיה לה בצד שמאל. אז בצד ימין למעלה יש לי את הפלוס, יש לי כאן את כל הסרטונים שאני רוצה, שיש לי, שקיבלתי. אז אני עכשיו בוחרת את מספר 2, מספר 3 ומספר 4. לוחצת על הבא למטה בצד שמאל, ונפתח לי חלון כזה. אני לא רוצה את החלון הזה, אני עושה דלוג בצד ימין. כל הסרטונים עלו לי, אבל הם עלו לי לא בסדר שאני רוצה. אז אני רוצה להעביר את הסרטון האחרון. אתם רואות שהוא נהיה מסומן בצהוב? אני רוצה להעביר אותו להתחלה. תסתכלו למטה, יש לי חץ שהוא כמעט עיגול שלם. זה מקש 1, 2, 3 מצד שמאל, נוגעת בו. ואז עם האצבע אני גוררת אותו שמאלה. שמאלה זה החלק הראשון של הסרטון. אחר כך אני רוצה שהסרטון שעכשיו הוא נמצא אחרון בצד ימין, יעבור להיות הסרטון אחד לפני האחרון. אני עושה סיים, ואם אתם רואות זה השתנה לי הכל. עכשיו אתן זוכרות שאמרנו שאני רוצה להגיע לחלקים שהם קטנים וקצרים וממצים את הסרטון. אז אני עושה פליי, אני מתחילה לראות. אתם זוכרות שאמרתי לכם על הלעיסה מעצבנת? אז אני עושה השתק בצד שמאל. בצד שמאל של הטיימליין של הסרטון יש את הסאונד של הסרטון. אז עצרתי אותו, אין לנו מוזיקה, אין לנו סאונד. אני עכשיו רוצה שמהחלק הזה, זה יהיה החלק שאני אמחק אותו. אני נוגעת בטיימליין, הוא הופך להיות צהוב, זה אומר שזה החלק שאני עורכת. בסרגל כלים למטה אני עוברת שמאלה ואני חושפת את הפיצול. אני נוגעת בסרטון הראשון, בחלק הראשון, אתם רואים שנהיה לי שני חלקים שונים? חלק הזה אני עושה מחק. היה לי עוד דרך שיכלתי לעשות את זה, יכלתי לעשות את זה בצורה, במקום לעשות את הפיצול, רגע אני חוזרת אחורה, אין לי עכשיו את החתיכה של הסרטון, אני מגיעה לחלק שאני רוצה ואני נוגעת בסרטון ואני לוקחת את צד שמאל לצד ימין. אני ממשיכה. ועוצרת. עכשיו יש לי שני אפשרויות, או לעשות פיצול, כמו שהראיתי לכם מקודם, או שאני לוקחת את החלק הימני הצהוב לקו הלבן, ואני בוחרת לעשות את זה ככה, כי זה קצר יותר, אני לא צריכה את כל החלק השני. אני עושה המשך לראות את הסרטון, מבחינתי יכולה לסיים את זה. אני לוקחת את צד ימין ומקרבת אותו לקו הלבן עם האצבע. ממשיכה. עכשיו כאן תראו הסרטון הוא אחרת ממה שלמדנו אתמול. הסרטון יש לו, הוא ארוך מדי, אני לא צריכה אותו. אז אני עושה, קודם כל אני רוצה שהם יראו את השולחן. אוקיי, זה כבר ארוך לי מדי, אני יכולה לקצר את זה, אז אני מקצרת מצד ימין לצד שמאל. ואז אני יוצרת בחלק הזה. עכשיו תבינו למה הפצל נמצא. אני רוצה מהמקטע הזה להוציא חלק מסוים. אז אני עוברת ימינה עם הסרגל כלים למטה, נוגעת בפיצול וממשיכה. ממשיכה, עושה סטופ, כי אני רוצה להראות את הכיסא. אבל כל חלק כזה התחיל מלמעלה למטה הוא לא מעניין. אז אני חוזרת אחורה עוד הפעם, אני עושה עוד הפעם פיצול. סליחה, אני יורדת למטה, אני עוד פעם עושה פיצול. ואז נהיה לי 3 חלקים, 1, 2, 3. את החלק השני אני לא רוצה. לחצתי מחק, עכשיו אני עושה. ראיתם? אני מתחילה, בום, זה עבר לי לכיסא. סיום. מבחינתי החלק הזה כבר זהו, הוא מיצה את עצמו. אז אני יכולה לקחת את החלק הימני עד לקו הלבן. ואני ממשיכה. וגם פה, הבועה הזאתי, בחלק הזה כבר אני לא צריכה יותר. יצא לי סרטון של 11 שניות. גם הישיבה שלי, אני רוצה לעשות עוד הפעם את הפצל, אני נוגעת, פיצול, ממשיכה, ולקחתי הפעם צד ימין לצד שמאל.
רגע, זה יצא טיפה קצר, אז אני אעריך את זה ככה. אני אעריך את זה עם המשיכה ימינה, כי הסרטון עדיין נמצא. אוקיי, זה החלק הראשון.